שלום, שמי צאלה תמיר, אני רכזת הקורס פילאטיס מכשירים בבי אדיוקיישן. נדגים לכם עכשיו בעזרת אביטל סדרה של תרגילים מהרפורמה שאותם אנחנו לומדים בקורס. אז אנחנו נתחיל בעמידה על המיטה, ידיים על הבר, רגליים כנגד מגני הכתפיים, עקבים למעלה. מצוין בעת חזה ארוך, צלעות סגורות, ראש בהמשך הגב. תתחיל רק בלפוף ברכיים, בלי להזיז את המיטה, גב נשאר ארוך וישר וליישר. וניקח את זה עוד פעמיים, רק לכפוף ברכיים לישבן לתקרה, זנב לתקרה וליישר עוד אחד. לנסות לשמור עצמות ישיבה כמה שיותר למעלה, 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 למעלה. מצוין ולהישאר בפעם הבאה עם הברכיים כפופות. מפה רק רגליים, מתיישרות לאחור, שום דבר לא זז באגן, ומתכופפות בחזרה. ומתיישרות ומתכופפות. שכמות רגועות, צוואר רגוע, אורך בעמוד שדרה. אנחנו עובדים פה על הערכה של עמוד שדרה, על הערכה של הרגליים, החזקה חזקה מהבטן. בפעם הבאה היא תישאר עם הרגליים ישרות. היא תיקח את המשקל קדימה מעל הידיים, תגיע למצב של plank position, צלעות סגורות, בטן אסופה, רק הידיים. חגורה, כתפיים עובדת כדי לדחוף, וחוזרים לחזרה. חגורה, כתפיים דוחפת, בטן נאספת בדרך חזרה, עוד פעמיים. וחזרה, עוד אחד, כל הגוף כיחידה אחת מוחזק, בטן חזקה, ובפעם הבאה נשאר אחורה. מפה רק ברכיים, אגן מקובע, ברכיים מתיישרות ומתכופפות מצוין. יש לנו פה קיבוע של סנטר עם תנועתיות במפרק הירך. עוד פעמיים, צלעות סגורות, מצוין, קשר בין בטן לגב. עוד אחד אחרון, ונרד עם הברכיים למיטה ונשחרר. תודה רבה.